כן, כך. יש לנו עוד שאלה. יש היום הרבה שמקפידים, עשו עסק שלם מהנושא שנקרא פעם. אלו דברים שלהם שיעור הפה. על זה כל העולם הופך. יש הרבה שמאוד מקפידים על לא פעה, אבל שאר הגוף, עשמי יש לא כל כך. הרבה הרבה יש כאלה היום. השאלה היא האם זה הגון. יש כאלה, הרבה. אז כן השאלה היא אם באמת הכל, אז האם היום מה שצריך להקפיד, האם אפשר, האם גם... מה שהתראות הרשת. כן, אז האם, כן, אנחנו, מה שאנחנו צריכים לשאול, כי זה הרבה שואלים, רוב בני ישראל הקשרות הולכות עם פאה, זה רוב בני ישראל הקשרה. היום הפכו שמי שלא הולך עם פאה זה ה... יש פאה כשרה, אז אנחנו שואלים, האם פאה כשרה, כשבת ישראל הולכת עם פאה כשרה, כמו שכולם נהגו, אז האם זה בסדר גמור או לא, זה לכתחילה או לא, זה הכל. פאה כשרה, היה פעם חג גדול שנקרא פאה, משהו פרסולוגיה. כן, משתול חי פאה. אה, משקלובסקי. המשקלובסקי, תנו לה רב להגיד. טוב, אז תראי מה שהיה. בגלל שבא כאן בארץ, אז עם כל מיני, היה תחנה הראשונה, יפה. אמרו, לא, היה צריכה להתרבה, יש מים, לא עוקים, עם פיה. מה אם ככה, אני לא נציין ירושלים, אני נשאר כאן. כבר הסכימו, הוא היה ירושלים. היא בפיה. מביא סלבאה, עמד שם דבר, אבל הפיעה של האשתו היה קשירה ומאדת. אבל הצהרה של הפיעות, איך אפשר לתקן את זה? זה כבר מושרש, עם גדיבים וטיבים, מורחים, עד כאן. עם הפיעות הזה, כמובן מפריצה שינקום ואיו, והנה איך אתם יכולים להכיר את זה. זה התחיל מהגדולים, לא סתם מנדלו. ראש השיבס, קוראים לצדיקים, כולם נחשבים בזה. אני רוצה להגיד לרב. מה אתה אומר לזה? אני רוצה להגיד לרב דבר. כשבשעתו הרב אמר שיש בעיה של רבי אליעזר על הפאות, אף אחד לא האמין, לא הייתה כמעט אישה אחת שהלכה עם פאה. מה ששומעים מפה, כלל ישראל מקבל את זה כמו שאתה מה אתה רוצה להגיד שזה רבי אליעזר? מה? מה אתה רוצה שאני אגיד שזה אבי לזרור? בגלל הארץ אלא יותר גרוע. בגלל הארץ. ויש את זה, ואז איך מתחילים. יש להם הבעיה הזאת. אשר אבי מצפים. בוודאי, רואים את זה מאוד. אבל הציבור, יש חיזוק גדול בציבור. חלק גדול שינה את עצמו. הציבור זה נקרא ויזרעי דארעייס. זה פורס, זה מה שפורס, זה לא בין עכשיו מן השוק נכשלים. ונעשה קטע, נעשה אותו קטע. זה לא מסעדיקים מורים. באים לחתונה, הרב, באים לחתונה. באמת, צדקנית זה גם בגבורס. גם האישה היא צדקנית. אבל זה, איך מתקנים את זה? ככה הפורס, להבקטין את זה, ככה הפורס. משתלדים, עכשיו עושים אספה של פעניות בעניין של שוסקים לפעות. לדבר איתם על זה קצת, להשתדל כמה שאפשר. עוד פעם, אני אומר לרב, איך שישמעו כעת פה מה הרב אוחז, זה מה שהקל יקבל. כמו, מה שעושים, כמו. צריכים לעשות, מה יצע לזה, אנחנו היינו בידינו. בסדר, שתצליחו. אומי. ברוך הבא, סלוחם וכל הימים. אומי.